בוקר טוב לכולם. כפי שאתם רואים מהשיער הרטוב שלי, אני אחרי ספורט. סתרמתי את חלקי ואני הוכחה שאני מאמינה במה, שאני עומדת מאחורי מה שאני אומרת לכם. אז אני אדבר איתכם היום קצת על דמנציה ועל המרכיבים השונים שלה, ואחר כך נדבר על התפקיד של ספורט בקונטקסט הזה. אז אני אתחיל מלהציג לכם כמה מקרים, ותגידו לי איזה מקרים מדאיגים אתכם מבחינה קוגניטיבית, בסדר? אז גבר בן 88 עם הפרעות ניידות משמעותיות, שמתלונן על זה שהוא שוכח שמות, או שהוא נכנס לחדר ולא זוכר מה הוא רצה לעשות שם. בבדיקה בהחלט יש איזושהי האטה, גם מבחינה פיזית, ואולי חשיבה טיפה יותר איטית. והתפקוד היומיומי שלו הוא פחות טוב ממה שהוא היה לפני שנתיים, בעיקר בגלל בעיה בניידות. זה מישהו שמדאיג אתכם מבחינה קוגניטיבית? מדאיג אתכם הסיפור שלו? למה לא מדאיג אתכם? אז אוקיי, אז אני רוצה שני דברים לומר על הדבר הזה. אחד, הוא באמת פחות מדאיג מבחינה קוגניטיבית, אופי התלונות שלו הוא פחות מדאיג, קושי בשליפת שמות ולא לזכור מה רציתי כשאני הגעתי לחדר, זה הרבה פעמים בהפרעה קשבית, והיא לאו דווקא מדאיגה אותנו, אבל האמירה בגיל 88 זה בסדר לא מקובלת עליי, מכיוון שאם אנחנו לא נחקור מה מתוך מה שקורה עם ההזדקנות הוא הפיך או ניתן למתן אותו ומה לא, אנחנו לא נדע לעולם לשפר את איכות ההזדקנות. אז אני מקבלת את הדעה שהוא לא מאוד מדאיג, אני פחות מקבלת את הדעה שבגיל 88 זה בסדר, אנחנו חייבים לחקור מה בסדר ומה לא בסדר בגיל 88. וזה מקרה שני, גברת בת 59 שהייתה מורה בתיכון, והיא עברה שנה מאוד מאוד קשה בתיכון, היא לימדה כיתה של מחוננים שהייתה מאוד מאוד מאתגרת עבורה, הם קצת התעללו בה, והיא על רקע זה פיתחה אפיזודה דיכאונית וטופלה על ידי פסיכיאטר, ואכל שיפור בדיכאון, עדיין היו קצת תסמינים דיכאוניים כשאני ראיתי אותה, וגם תלונות על ירידה בזיכרון, בעיקר דווחו על ידי בעלה ועל ידי בנותיה, והם מסרו שהיא נוטה לחזור על עצמה, שלפעמים יש לה קצת בעיות בהתמצאות, במרחב, ובבדיקה היו בעיות משמעותיות בזיכרון, בהתמצאות, בתכנון, והיא אומרת, יש לי בעיה, אבל אני לא חושבת שהיא יוצאת דופן, והיא לא שונה מאשר של שאר בני גילי. זה מקרה שמטריד אתכם? זה מקרה מאוד מטריד. ובאמת האישה הזאת סובלת מדמנציה, וכן, הוא בהחלט מטריד. והמקרה השלישי הזה מתייחס לפן מסוים של דמנציה, שאני אתייחס אליו גם בהמשך. גבר בן 80 שסובל ממחלת אלצהיימר, ומוכר כסובל ממחלה, אבל סך הכל מבחינה התנהגותית מצבו היה מאוד יציב עד לפני כחודש, והוא הובא למרפאה עם אי שקט מאוד ניכר. המשפחה מדווח שהוא ישנוני במהלך היום, אבל שבמהלך הלילה הוא מאוד באי שקט. הוא דובי לא כזה, הוא אומר לא לכל מיני דברים שמציעים לו לעשות, וקשה מאוד לגייס אותו, להתרחץ, לעשות דברים אחרים. וזה מקרה שהוא בהחלט מטריד, אני לא צריכה לשאול אתכם כי זה די ברור שהוא מטריד, יש לו גם מחלת אלצהיימר ויש לו גם מחלות הפרעות התנהגות קשות, ואחר כך אולי נדבר על המקום של ספורט בהתמודדות עם הפרעות התנהגות. אוקיי. אז להתעסק עם רפואה של גיל מבוגר ובפרט עם דמנציה זה כמו כוסברה. או שאתה אוהב את זה או שאתה שונא את זה. זאת אומרת, או שאתה מאוד מאוד נרתע מזה והרבה מאוד אנשים נרתעים, כי זקנה זה משהו שנורא מפחיד אותם, כן? זה הדבר היחיד שאף אחד מאיתנו לא יחמוק ממנו, אלא אם כן הוא ימות צעיר, וגם אנחנו לא רוצים למות צעירים. אז יש בזה משהו מרתיע,
ולחילופין, יש אחרים כמוני שמרגישים המון גרטיפיקציה, אני מרגישה המון הנאה והמון משמעות בלעסוק במה שאני עושה, אבל אני ערה לזה שלעסוק בתחום הזה זה, זה כמו כוסברה. Either you hate it or you love it, and I love it. אז, ולמרות שיש כזאת גישה, אני רואה הרבה מאוד אנשים, קשה לנו מאוד לגייס רופאים לתחום ומטפלים לתחום, קשה לנו מאוד להביא אנשים לתחום, לא תהיה לנו ברירה, כי האוכלוסייה מזדקנת, ועם הזדקנות האוכלוסייה, יש יותר דמנציה, יש יותר ירידה קוגניטיבית, יש יותר בעיות שהעולם מתמודד איתם ונצטרך לדעת לתת להם מענה. אז לא תהיה ברירה, וכל הצעירים ביניכם ששוקלים אם כן או לא להתייחס, להיכנס לתחום, תיכנסו לתחום, מעבר לעובדה שזה מעניין ומקום לעשות הרבה קליניקה ומחקר וכולי, מובטחת לכם פרנסה עד סוף ימיכם. אז קצת על מספרים. בשנים האחרונות עשו איזושהי הערכה של כמה אנשים יש בעולם שסובלים מדמנציה, והערכה הייתה שיש כמעט 50 מיליון איש. ברור לכם שזאת הערכת חסר, נכון? כי יש הרבה מקרים לא מאובחנים, ולכן הם לא מגיעים למודעות, אז זאת הערכת חסר. אבל עד 2050, שזה לא נורא רחוק מאיתנו, עד 2050 המספר הזה צפוי לשלש את עצמו. זאת אומרת, צפויים להיות 150 מיליון, אבל כנראה הרבה יותר, נכון? כי התחזית מלכתחילה מבוססת על מספר נמוך, אז צפויים להיות הרבה מאוד אנשים. כשכמו שאתם רואים בגרפים פה, עם הגיל השכיחות של דמנציה עולה. זאת אומרת, אנחנו מעריכים שמעל גיל 65, בין 5-10% מהאנשים סובלים מדמנציה. המספר הזה מכפיל את עצמו כל 5 שנים, ובמחקרים שונים, תלוי על איזה אוכלוסייה הם התבססו, אבל מחקרים שונים מראים שמעל גיל 85 יש בין 25-40% מהאנשים שסובלים מדמנציה. אז זו תופעה מאוד משמעותית. אז זה דבר אחד, למה כן להיכנס לתחום, נכון? האוכלוסייה מזדקנת, ועם ההזדקנות יש יותר ויותר דמנציה. לכל אלה שבזה של הכוסברה, יש כאלה שאוהבים את זה, יש כאלה שלא אוהבים את זה, אז אני לא יודעת, חלקכם בטח מכירים את הסצנה הזאת, שיצביע מי שמכיר את הסצנה הזאת, מתוך כנרה אל הגג, אוקיי? שהם הרי התחתנו בשידוך, ואחרי 25 שנות נישואים הוא שואל אותה, do you love me? אוקיי? אז אהבה ניתן ללמוד לאהוב, אז גם מי שלא מגיע לשם מתוך תשוקה לעסוק בתחום הזה, יכול מאוד להתאהב בתחום, אז אני ממליצה גם מהכיוון הזה. אז המטרה שלי בהרצאה הזאת היא אחד, להוריד לכם את הפוביה מלהתעסק ברפואת הגיל השלישי, או בפער הרפואה של הגיל השלישי, ובממשק מוחלט לזה לפתות אתכם להיכנס לתחום הזה. אוקיי, אז מה זה דמנציה? איך אנחנו מגדירים דמנציה? מי שמכיר מכיר את ה-DSM, אתם יודעים מה זה ה-DSM? אז DSM זה Diagnostic and Statistical Manual of Disease, זה ספר המתכונים בפסיכיאטריה, אוקיי? בפסיכיאטריה, אם אתה רוצה להבחן מישהו עם סכיזופרניה, אתה צריך שיתקיימו קריטריונים 1, 2, 3, אם אתה רוצה להבחן דיכאון, אתה צריך שיתקיימו קריטריונים 5, 6, 7, ואם אתה רוצה להבחן דמנציה, צריכים להתקיים הקריטריונים הבאים. אחד, צריך שתהיה ירידה קוגניטיבית, בלפחות אחד או יותר מהתחומים הקוגניטיביים הבאים, כמו למשל זיכרון וקשב ותפקודים ניהוליים, אני תכף אסביר לכם מה זה כל אחד מהתפקודים האלה, ושפה, או מה שנקרא social cognition, כן, היכולת להבין מצבים חברתיים. אבל זה לא מספיק שיש ירידה קוגניטיבית, כי אם אני אבדוק את עצמי, וגם כל אחד מכם, אחרי ארוחת צהריים צ'נה, אחרי הצ'ונט של שבת, אתם תהיו פחות חדים מבחינה קוגניטיבית, אוקיי? אז זה לא מספיק שיש ירידה קוגניטיבית. כדי שאנחנו נוכל להבחן דמנציה, אנחנו צריכים שהירידה הקוגניטיבית הזו תוביל לירידה תפקודית, אוקיי? ותכף נדבר על איפה זה אתגר, אוקיי? אנחנו צריכים שהירידה הקוגניטיבית תוביל לירידה תפקודית, וכמובן שזה מהווה בבחינת ירידה מהתפקוד הבסיסי של אותו אדם, אוקיי? וזה משהו שלפעמים קשה לנו לקמת אותו.
אז בואו נדבר על התחומים הקוגניטיביים שיכולים להיות מושפעים. למשל, קשב, תפקודי קשב מורכבים יותר. היכולת לשמר קשב לאורך זמן. היכולת לפצל קשב. אני אתן לכם דוגמה. נניח שאני החלטתי ללכת למטבח ולהביא לעצמי משהו לאכול. בעודי צועדת לעבר המטבח, היה טלפון שהסיח את דעתי, ואני צריכה להיות מסוגלת להחזיר את הקשב שלי, את תשומת הלב שלי, למה שעשיתי קודם, לפני שהיה את הטלפון. אוקיי? אז זה יכולת לפצל קשב, או לשמר קשב לאורך זמן. אוקיי? אז אנשים שיש להם פגיעה בקשב, בקונטקסט הזה של דמנציה, יכולים לחוות קושי בסביבה שהיא רבת גירויים, למשל בסביבה מאוד רועשת, עם הרבה מאוד אנשים, שהטלוויזיה דלוקה ושיש הרבה מאוד רעש. אתם תראו הרבה פעמים שהם פחות נוטים לשוחח, הם יותר מסוגרים בסביבה מאוד מאוד רועשת ורבת משתתפים. יש קושי, זה לא בדיוק זיכרון, זה זיכרון עבודה, שזה תפקוד קשב, להחזיק כמה מספרים עד שאני רושם אותם. אוקיי? זה לא בדיוק קשב, זה לא זיכרון, אלא זה זיכרון עבודה, זה תפקוד קשב. כשאומרים לך כמה מספרים, השנייה עד שאתה רושם אותם, זה תפקוד קשבי, אז גם שם הם יכולים לחוות קושי. אז זה דיברנו על תפקודי קשב שיכולים להיות מופרעים. עוד דבר שיכול להיות פגוע זה תפקודים אקזקוטיביים, תפקודים ניהוליים. מה זה תפקודים ניהוליים? זה אותם תפקודים שמאפשרים לי לתכנן ולבצע פעולה עם מטרה מסוימת. כן, אני אתן לכם דוגמה. נניח שאני כרגע חשה רעב. אני צריכה להיות מסוגלת להבין מה הפתרון לתחושה הלא נעימה הזאת, אוקיי? יש אנשים שחשים לא נעים, משהו לא נעים להם בגוף, או מבחינה אחרת, אבל הם לא יודעים מה לעשות עם זה, אוקיי? אז אני צריכה לדעת שהפתרון למצוקה הגופנית שלי הוא לעשן סיגריה, ללכת למטבח להביא לי משהו לאכול, לשתות כוס מים, כל אחד והפתרונות שלו, אוקיי? עכשיו, זה לא מספיק שאני הבנתי מה הפתרון לבעיה שלי, אני צריכה להיות מסוגלת להוציא אותו אל הפועל. אוקיי? יש אנשים שמבינים שהפתרון לתחושת הרעב או עצמה זה ללכת למטבח ולהביא לעצמם משהו, אבל הם לא מסוגלים להתחיל את הפעולה, ולא בגלל שיש להם מגבלה פיזית. אוקיי? אז נניח שהבנתי מה הפתרון, ואני התחלתי את היישום של הפתרון הזה, ועכשיו אני הגעתי למטבח, ואני פתחתי את המקרר, וראיתי שם עוגה חבל על הזמן, שממש לא מתאימה למשטר התזונתי שלי. אוקיי? אז אני צריכה להיות מסוגלת להפעיל ביקורת. זה מתאים לי עכשיו, זה לא מתאים לי עכשיו וכולי. לכולנו יש רגעים שאנחנו גונבים משהו שהוא לא מתאים למשטר התזונתי שלנו, אבל אני מדברת במובן הרחב יותר, של להפעיל שיקול דעת, זה מתאים לי, זה לא מתאים לי. אוקיי? אז כל אלה הם תפקודים ניהוליים שאחראים על פתרון בעיות ועל הפעלה של ביקורת וכולו וכולו. אז דיברנו על שני תפקודים קוגניטיביים שיכולים להיות פגועים בדמנציה. אחד זה קשב, ושתיים זה תפקודים ניהוליים, ושלוש, וזה הבעיה השכיחה ביותר, בצורה השכיחה ביותר של דמנציה, שזה מחלת אלצהיימר. אז הרבה פעמים במחלת אלצהיימר, הבעיה הראשונית היא בעיה בזיכרון לטווח קצר. אוקיי? שבאה לידי ביטוי, למשל, בזה שאני לא זוכר דברים שעשיתי לפני כמה שעות, לפני כמה ימים, עם מי נפגשתי, עם מי דיברתי, שבכלל התקיימה פגישה או שיחה כזאת. ואני אתה אולי לחזור על עצמי, אוקיי? נניח, אני לא יודעת אם אתם מכירים, אבל אני מתה על סרטי אנימציה, ויש את ספר הג'ונגל. מישהו מכיר את ספר הג'ונגל? לקראת הסוף של ספר הג'ונגל יש סצנה כזאת שהנשרים עומדים שם מעל העץ, והם אומרים, אחד מהם אומר, אז מה עושים היום? אז מה עושים היום? אז מה עושים? וזה ככה נראה הרבה פעמים, שהבן אדם אומר משהו, ואחרי דקה הוא אומר את אותו משהו, כאילו לא קיבל תשובה, כאילו זה לא נאמר. אוקיי? הרבה פעמים מגיעים אליהם למרפאה, והמשפחה אומרת לי, תקשיבי, היינו בדרך, אמרתי למשה, לצורך העניין,
שאנחנו מגיעים אלייך, ואחרי דקה הוא שאל, לאן אנחנו נוסעים היום? אוקיי? אז זה חזרתיות, לשכוח מה עשיתי לפני זמן קצר, אז זה יהיה הביטוי של הפרעה בזיכרון לטווח קצר. לפעמים דמנציה יכולה להתחיל עם הפרעות שפה, בין אם זה מציאה של מילים, שליפה של מילים, עיוות של מילים, קושי בארטיקולציה, בביטוי של המילים, או קושי בהבנה של מילים, אוקיי? או הפרעה בהתמצאות במרחב ובלעשות דברים מוטוריים שאני כבר מכיר אותם, אוקיי? למשל, אני מכיר את השלט של הטלוויזיה, כן? יש את אלה שהנכדים באים כל יום, אלה הנכדים שגרים קרוב כדי להסביר לבן אדם איך להפעיל את השלט של הטלוויזיה, ומלמדים אותו ומלמדים אותו, ושוב פעם הוא לא מסתדר איך לוחצים, מה הקשר בין מה שאני עושה לבין מה שקורה בטלוויזיה, אוקיי? אז כל אחד מהתחומים האלה, והתחום האחרון זה social cognition, שזה דווקא יחסית חדש שנכנס, שזה להבין מה קורה עכשיו כרגע מבחינה חברתית, נכון? הסיטואציה היא עצובה, הסיטואציה היא שמחה, כמה אקטיבי אני צריך להיות בסיטואציה הזאת, כמה מגויס אני צריך להיות בסיטואציה הזאת. אז למשל, להגיד דברים חסרי טקט, יש אנשים שהם חסרי טקט מטבעם, ואז זה לא חלק מדמנציה, אבל מישהו שהיה אדם עדין ומנומס, שפתאום הופך להיות חסר טקט, צריך כן להעלות את החשד שלנו. או מישהו שהיה אדם מאוד מאוד פעיל, ומין כוכב כזה בסיטואציות חברתיות, ופתאום הוא שקט יותר, נראה אדיש יותר, שום דבר לא מזיז לו, מספרים משהו שאמור להיות מאוד מרגש, בין אם לטובה ובין אם לרעה, וזה לא נורא מזיז לו. אז כשאנחנו מדברים, כדי להגיד שלמישהו יש דמנציה, לא כל התחומים האלה שמניתי כרגע צריכים להיות פגועים, מספיק שאחד מהם פגוע, ושזה מוביל לירידה תפקודית. אז מה, איפה האתגרים באבחון? על פניו זה נראה נורא פשוט, נכון? יש שני מרכיבים במתכון הזה. צריך שתהיה ירידה קוגניטיבית, וצריך שבעטייה של הירידה הקוגניטיבית תהיה ירידה תפקודית. אז אחד האתגרים זה שלפעמים דמנציה לא מתחילה עם תסמינים קוגניטיביים. היא מתחילה עם שינויים התנהגותיים. עם אי שקט, עם חרדה, עם דיכאון, עם פסיכוזה. תכף אני אסביר מה זה פסיכוזה. ואז אנחנו עשויים לפספס את ההבחנה של דמנציה, כי הסימפטום הראשון לא היה קוגניטיבי. האתגר השני שהוא מאוד חשוב, ואנחנו מתעסקים איתו הרבה מאוד בשנים האחרונות, זה שכדי להבחן דמנציה חייבת להיות ירידה תפקודית. ומה קורה בכל השלבים עד שיש ירידה תפקודית? מה אנחנו עושים איתם? הרי אנחנו יודעים שלמשל במחלת אלצהיימר, הפתולוגיה במוח מתחילה הרבה מאוד שנים לפני שיש איזשהו ביטוי של המחלה, כן? אולי לי כבר יש. אז הפתולוגיה מתחילה 15-20 שנה לפני שיש ביטוי קליני של המחלה. ויש היום מחלוקת מאוד גדולה בספרות ובקרב החוקרים והקלינאים, האם להגדיר מחלת אלצהיימר על פי הקליניקה, זאת אומרת כשמתחילה ירידה קוגניטיבית שאנחנו יכולים לכמת אותה ולראות אותה, או האם להגדיר את המחלה על סמך הביולוגיה שלה, כשאנחנו כבר רואים שיש שקיעה של החלבונים וכולי שמתאימים למחלה. כשלכל אחת מהעמדות האלה יש יתרונות וחסרונות. אז פה אתם רואים בגרף הזה, באמת זה גרף מאוד קלאסי שמצוטט הרבה מאוד בספרות, שהפתולוגיה מתחילה, אתם רואים הרבה מאוד שנים לפני שיש איזשהו, פה אנחנו רואים את השקיעה של המילואיד ואחר כך טאו ואחר כך כל מיני דברים אחרים, לפני שיש, אתם רואים פה התחלה של ביטוי קליני. אז המחלה מתחילה הרבה מאוד שנים לפני. יש שלב שאנחנו קוראים לו mild cognitive impairment או ליקוי קוגניטיבי קל, שזה שלב שנחשב להיות נחשב לשלב טרום דמנציה. זאת אומרת, זה מצב שבו האדם עצמו או אנשים שמכירים אותו אומרים, תקשיבו, ספה לממשוז, זה לא אותו דבר, הוא השתנה, יש ירידה מבחינה קוגניטיבית, אוקיי? וגם כשאנחנו עושים טסטים
קוגניטיביים כאלה ואחרים, אנחנו רואים שהביצוע הוא פחות ממה שאנחנו מצפים בהתחשב בהשכלה של אותו אדם ובגיל שלו. אבל שחרף הליקויים הללו, הוא עדיין מצליח לפצות ולתפקד כרגיל. אוקיי? זה שלב שנקרא mild cognitive impairment, והרבה מאוד הסיכוי לפתח דמנציה באנשים עם mild cognitive impairment הוא גדול יותר בהשוואה למישהו שאין לו mild cognitive impairment. הרבה מאוד מהמחקרים הקליניים עם תרופות חדשות שנעשות, שנעשים בשנים האחרונות, מתנהלים באנשים שיש להם mild cognitive impairment או בדמנציה מאוד מאוד התחלתית, כדי באמת להתערב כמה שיותר מוקדם. ואני מקווה שבעתיד או בעתיד הקרוב יתאפשר לנו להתחיל אפילו עוד יותר מוקדם. אוקיי, איפה אנחנו יכולים לפספס את ההבחנה של דמנציה? כמו שאמרתי קודם, כשהמופע שלה הוא לא אופייני, כשזה לא יתחיל עם בעיה קוגניטיבית, אלא זה יתחיל עם בעיה התנהגותית ואחרת, או הרבה פעמים כשהתפקוד הקוגניטיבי הבסיסי של אותו אדם הוא בקצוות, אוקיי? בין אם זה באדם מאוד מאוד אינטליגנטי, כן? אתמול ראיתי מישהו שהוא באמת פרופסור, לא משנה למה ואיפה, אבל הוא איש מאוד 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 משכיל, שהלך להערכה של ירידה קוגניטיבית, ועשו לו טסט מאוד פשוט, הוא נקרא מיני מנטל, ובמיני מנטל הציון שלו היה תקין, אז אמרו הכל סבבה, אוקיי? מאוד קל לפספס דמנציה באנשים כאלה, כי הכלים שיש לנו היום כדי לקמת את הירידה הקוגניטיבית, או הכלים שאנחנו משתמשים בהם bedside, כן, הכלים היומיומיים, הם לא מספיק רגישים לאנשים האלה, ואז אנחנו צריכים להשתמש בכלים יותר מאתגרים, אוקיי? גם בקצה השני יכול להיות לנו קושי, בן אדם מאוד לא משכיל, מאוד פשוט, שלא רכש השכלה, שעשה משהו מאוד מונוטוני כל חייו, יכול להיות שגם שם יהיה לנו קשה להגיד מה הבסיס וממה הוא יורד, ואיך נקמת את הירידה הזאת. עוד דבר שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, זה כשאנחנו מתעסקים, אמרתי לכם קודם, שאנחנו היום לא מגדירים דמנציה על בסיס הביולוגיה, ברמה הקלינית, כן? אנחנו מגדירים על בסיס הקליניקה. אוקיי? זאת אומרת, והקליניקה מחייבת אחת ירידה קוגניטיבית ושתיים ירידה תפקודית. באדם בן 92 שלא רואה טוב ולא שומע טוב ויש לו מגבלות ניידות מאוד קשות ולכן רוב היום הוא בכיסא שלו או בחדר השינה שלו, איך אני אגדיר ירידה תפקודית? כן? איך אנחנו מגדירים? זה אתגר מאוד גדול, אני אתן לכם דוגמה. יש לנו מחקר מאוד גדול שאנחנו מאוד גאים בו, שבו אנחנו בודקים את הקשר בין מאפיינים של סוכרת לבין ירידה קוגניטיבית. ואנחנו הולכים לאנשים האלה הביתה. ויום אחד, אחת הנבדקות הראשונות שלנו, אישה בת 67 אני חושבת, ילידת מרוקו, עלתה לכאן לארץ בגיל צעיר עם השכלה מאוד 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 נמוכה. כן, לא, אני חושבת שאפילו לא רכשה שום השכלה פורמלית. ענקית, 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 שמנה נורא, שכל היום שלה סובב סביב חדר שינה, סלון, שירותים. איך אנחנו מגדירים ירידה תפקודית באישה כזאת? אוקיי, זה אתגר. מסתבר שהאישה הזאת מנהלת על האצבע הקטנה שלה את כל הבית, כל היום, מתוך הקורסה. אז התפקוד שלה לא בא לידי ביטוי בעשייה מוטורית, הוא בא לידי ביטוי בעשייה מבחינות אחרות. אבל היא מפקדת על כל הבית, אומרת לכולם מה לקנות, איך לקנות, את מי להזמין לשבת, איזה סלטים להכין, איזה זה, איזה זה, איזה זה, תפקודית מעולה. לא, בלי ירידה תפקודית, היא פשוט ענקית, אז היא לא זזה. אוקיי, אז כל אלה הם אתגרים שמחייבים אותנו כקלינאים להיות מאוד מאוד רגישים, גם לסיטואציות שהן לאו דווקא תואמות לקוקבוק שלנו, כן? ל-DSM. אז איזה צורות הכי שכיחות של דמנציה יש? אז בואו נדבר על הצורות של הפתולוגיה, כן? מה רואים במוח? אז הצורה השכיחה ביותר של פתולוגיה שרואים במוח זה פתולוגיה של מחלת אלצהיימר, אוקיי? כרגע זה לא חשוב כל כך לפרט איזה, אבל
רק כדי לסבר את האוזן, זה פתולוגיה שבא לידי ביטוי במשקעים של המילואיד, נקרא amyloid plaques, שהם מחוץ לתאים, ובתוך התאים אנחנו רואים neurofibrillary tangles. זה הפתולוגיה האופיינית למחלת האלצהיימר. וזאת הפתולוגיה הכי שכיחה שאנחנו רואים בקונטקסט של דמנציה. כמו כן, שכיח מאוד לראות פגיעות בכלי הדם, אוקיי? בכלי הדם הגדולים יותר והקטנים יותר, ויש הטוענים שהסוג השכיח ביותר של דמנציה הוא לאו דווקא מחלת אלצהיימר, כמו שמקובל להגיד, אלא מה שנקרא מיקס דמנציה, שיש גם אלצהיימר וגם פגיעה בכלי דם וגם אולי עוד פתולוגיות אחרות, וככל שגילו של האדם מבוגר יותר, אנחנו רואים שיש לו יותר ויותר פתולוגיה. זאת אומרת, יש יותר ויותר גם מזה וגם מזה וגם מזה. אז יש מחלת אלצהיימר, דמנציה וסקולרית, כן, כתוצאה מפגיעה בכלי הדם, דמנציה של מחלת פרקינסון, דמנציה של גופיפי לוי, אני כרגע זה לא קריטי להיכנס, אבל יש סוגים שונים של דמנציה, שבכולם יש ירידה קוגניטיבית שמובילה לירידה תפקודית, אבל התפקודים הקוגניטיביים שפגועים בתחילת התהליך, הם מאוד שונים בין הסוגים השונים של הדמנציה, וגם הסימפטומים המוטוריים, כן, התנועתיים וההתנהגותיים שנלווים, הם שונים בהתאם לתהליכים השונים, אבל בכולם יש ירידה קוגניטיבית פרוגרסיבית, כן, שהיא מתמשכת והיא מחמירה עם הזמן. אז מכיוון שמקובל לחשוב שמחלת אלצהיימר היא השכיחה ביותר, איך זה נראה? איך לדעתכם נראית מחלת אלצהיימר? יאללה, נוציא אתכם קצת מהפסיביות שלכם, בואו, כן. ירידה בזיכרון, שזה ייראה איך? אוקיי, נכון, אני לא, הבן אדם לא יזכור מה הוא עשה לפני כמה דקות, לפני כמה שעות וכולי, מה עוד? נכון, הרבה פעמים יש איזושהי אדישות שקשה להבדיל אותה מדברים אחרים, שתכף נדבר על זה, כן? החוסר התמצאות במרחב זה נכון, בדרך כלל זה לא יהיה ממש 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 בהתחלה. בהתחלה אנחנו נראה בעיקר בצורות הקלאסיות, אנחנו נראה הפרעה בזיכרון לטווח קצר, כמו שנאמר כאן, אנחנו נראה הפרעה בהתמצאות בזמן, ואחר כך תתווסף לזה גם הפרעה בהתמצאות במרחב, הפרעה בשיפוט, בזיהוי של אנשים, בשפה וכולי וכולי. אוקיי? אבל מה שחשוב לי להגיד בשקף הזה, זה שכשאנחנו מדברים כן או לא דמנציה, זה לא אפס או אחד. אוקיי? זה לא שאתה לגמרי תקין ואחר כך לגמרי מחוק. יש שלבים למחלה, והיא מתחילה בדרך כלל בצורה מאוד קלה, שהרבה פעמים כשאני שואלת את המשפחות מתי זה התחיל, יהיה להם מאוד קשה להגיד לי, כן, לשים את הנקודה בזמן שבה התחילה הבעיה, והתהליך או הקצב ההידרדרות הוא מאוד מאוד אינדיבידואלי, אוקיי? מאוד מאוד אישי, כשיש תקופות שהן יחסית יציבות, עם תקופות שהן הרבה יותר אלימות מבחינת ההידרדרות של המחלה, אוקיי? בממוצע, אוקיי, בממוצע אנחנו מדברים על 8 שנים, מזמן ההבחנה עד המוות, אבל זה יכול לנוע בין 3 שנים לבין 20 שנה, כן? אז, ועוד דבר שחשוב לי מאוד להגיד כאן, זה שלאנשים עם דמנציה, הם הרבה פעמים, בטח בתחילת התהליך, הם מחוברים אלינו. יש עם מי לדבר. אנחנו צריכים למצוא אולי צורה אחרת של קומוניקציה, לשנות קצת הקומוניקציה, אבל הם איתנו, ויש להם יכולת להנות, ויש להם יכולת לסבול, ויש להם יכולת לעשות הרבה מאוד דברים. ואחד האתגרים הגדולים מאוד שלי בתור מי שמטפלת בחולים, אני לא רק חוקרת איך אפשר למנוע דמנציה, אני גם מטפלת באנשים שכבר יש להם דמנציה, זה לראות איך אנחנו עושים אופטימליזציה של איכות החיים שלהם ושל בני המשפחה שלכם, כי אתם, מי שמכן פה מתמודד עם בן משפחה שסובל מדמנציה, זה לא מחלה רק של החולה, נכון? מי שחווה את זה יודע שזאת מחלה של המשפחה. אז זה מתחיל בדברים שנראים מאוד עדינים, וההידרדרות היא איטית, איטית בדרך כלל, הדרגתית, כשלאורך הזמן מתווספים יותר ויותר תפקודים שנפגעים.
מה שאני רציתי להדגיש, שאתם לא רואים ולא מצליחים לקרוא מהמרחק הזה את השקף הזה, אבל מה שהיה לי חשוב להגיד זה שבכל שלב משלבי המחלה יש לנו תפקודים שפגועים, לא רק התפקודים הקוגניטיביים אלא גם התפקודים הרגשיים וההתנהגותיים והמוטוריים, וסוג הסימפטומים שאנחנו נראה בכל אחד תחומים הללו, כן, הקוגניטיבי, ההתנהגותי, המוטורי, הרגשי, הוא שונה בשלבים שונים של המחלה, אוקיי? אם בתחילת המחלה מבחינה התנהגותית אולי אני נראה באמת קצת אדישות, אפתיה וכולי, אז בסוף המחלה אני עדיין יכולה לראות אפתיה, אבל אני אראה יותר אי שקט, אני אראה יותר תוקפנות וכולי, אוקיי? אז הסימפטומים משתנים בשלבים השונים של המחלה, אבל יש סימפטומים שהם לא רק קוגניטיביים, אוקיי? הרבה פעמים משפחות אומרות לי, הוא הפך להיות חסר שקט, הוא הפך להיות מאוד חרדתי, הוא נראה לי עצלן. זה חלק מהמחלה, אוקיי? זה לא שבן אדם יש לו ירידה בזיכרון, וחוץ מזה הוא נהיה עצלן. לא, מה שאתם, או מה שהקהל הרחב מפרש כעצלנות, זה חלק מהמחלה. וזה חשוב לדעת. כי כשאנחנו אומרים למשפחה, זה המחלה, ככה היא נראית, יותר קל לבלוע את זה. נכון? זה נורא פוגע כשמישהו נהיה עצלן ולא שם עליך יותר. אבל אם אתה מבין שזה חלק מהמחלה, זה קצת מנחם. וזה שקף שבא להגיד מה שאמרתי כבר קודם, שהסימפטומים ההתחלתיים יהיו שונים בסוגים השונים של דמנציה. נניח במחלת אלצהיימר, בדרך כלל בתחילת המחלה, אנחנו נראה, כמו שנאמר פה, בעיקר ירידה בזיכרון לטווח קצר, אבל בדמנציה של מחלת פרקינסון, אז נראה יותר הפרעה בתפקודים ניהוליים, אולי שפתיים, זאת אומרת, הדמנציה תתחיל אחרת. דמנציה פרונטו-טמפורלית יכולה להיות להתחיל פשוט עם זה שהבן אדם הופך להיות, סליחה על הביטוי, בהמה. כן, ההתנהגות שלו מאוד משתבשת. אז כל סוג של דמנציה יכול להתחיל בצורה שונה. מה לגבי, זה התחום שהכי אני מתעניינת בו ועוסקת בו ברמה המחקרית וגם הקלינית, זה השינויים ההתנהגותיים והרגשיים בדמנציה. אתם יודעים שרוב המשפחות, זה טרגי לראות שמישהו נמחק והוא לא זוכר ולא מתמצא ולא לא קשור וכולי וכולי. אבל הסימפטומים שהכי נוראים להתמודד איתם, מה שגורם לקריסה של משפחות, הסיבה העיקרית לזה שמעבירים מישהו למסגרת מוסדית, זה השינויים ההתנהגותיים. ושינויים התנהגותיים כאלה או אחרים מופיעים בכל החולים. הם שונים, כן? בחלק מהחולים יופיעו בהתחלה, בחלק הם יופיעו בהמשך, אבל בכל החולים יופיעו איזה שהם שינויים התנהגותיים, אוקיי? הם הסימפטומים, כמו שאמרתי, שגורמים הכי הרבה סבל והכי יקרים לטיפול. אז למה אני מתכוונת כשאני מדברת על שינויים התנהגותיים? אני מתכוונת שינויים, למשל, בתפיסה, התפיסה החושית, נכון? שאני פתאום מרגישה בחושים שלי משהו שלא קיים, אוקיי? איך מישהו יודע איך קוראים לזה? הזיה, אוקיי, הזיה או בלועזית הלוצינציה, זה כשאני מרגישה בחוש שלי משהו גירוי שלא קיים. אני יכולה לשמוע קולות, אני יכולה להרגיש בתחושה שלי, אני יכולה לראות אנשים שמסתובבים בבית. אז הזיות יכולות להיות בכל אחד מהחושים, ריח, טעם, תחושה, שמיעה, ראייה. הכי שכיח בחולים עם דמנציה זה שיש איזה הזיות, מישהו יודע? ראייה. הזיות ראייה, אבל יכולות להיות הזיות בכל אחד מהתחומים האחרים. אני מתכוונת למשל לשינויים בתוכן החשיבה, אוקיי? למשל, מישהו יודע איך קוראים לזה? מחשבות שווא או דלוזיות, אוקיי? לי ולכם, כל הזמן יש מחשבות לא נכונות. כל הזמן יש לנו מחשבות לא נכונות, אבל אנחנו, רובנו, אני רוצה להאמין שגם אני, מתקנים אותם כשמוכחים אותנו שאנחנו טועים, נכון? אם אני אגיד, לקחת לי כסף מהבנק,
ויבואו ויראו לי, לא, תראי, אין, החשבון שלך סבבה, אז אני אגיד סליחה, או לא אגיד סליחה, אבל אני ארגע. בסדר? מחשבת שווא במהותה, היא מה שנקרא unshakeable. זה לא יעזור כמה הוכחות תביאו, תביאו את תדפיסים מהבנק, תביאו זה, זה לא יעזור. זה unshakeable, אוקיי? ובדמנציה אנחנו נראה אנשים שיש להם מחשבות שווא. איזה? איזה הכי שכיח לראות? נכון, הרבה פעמים מחשבות פרנואידליות מהסוג של גנבו לי, לקחו לי, נכנסים לי הביתה, עושים לי כל מיני דברים ברכוש שלי, או למשל נוטשים אותי, לא רוצים אותי. אני אגיד במאמר מוסגר שלפעמים נוטשים, מי שמגיע ליום חמישי למיון רואה שהמשפחות לא בא להם להתעסק עם החולה, אז הוא מתאשפז עם איזושהי בעיה ביום חמישי בלילה, אבל אני לא מתכוונת למקרים האלה. אז גנבו לי, נוטשים אותי, בוגדים בי, כן? פציינטית שאומרת לי שהבעלה מתעסק עם הפיליפינית, אוקיי? יש להם כל מיני עניינים, יש לה בית זונות שהיא מפעילה מהבית, היא מביאה כל מיני אנשים, אוקיי? או מה שאנחנו קוראים דלוזיות של מיס-אידנטיפיקיישן. קוראים לזה במקצועית קפגרס סינדרום, שאני אגיד, את לא סיגל. מאוד דומה לסיגל, כן? יש לך את אותו שיער וזה, אבל את לא סיגל, את מישהי אחרת, את מתחזה, אוקיי? או זה לא הבית שלי. אני רואה, זה דומה לחלונות שלי, זה דומה לתמונות שלי, זה דומה לחפצים שלי, אבל זה לא הבית שלי. אוקיי? אז הפרעות בתפיסה, הפרעות בחשיבה, הפרעות במצב הרוח, למשל, דיכאון, למשל, אדישות, או הפרעות בהתנהגות, אי שקט, תוקפנות וכולו וכולו. כן, זה לא בעיה בהתנהגות, זה בעיה בזיכרון. אמרנו בזיכרון, הרבה פעמים יש איזושהי נטייה לחזור על עצמנו. אז באמת אנחנו רואים הפרעות מתחומים שונים. מישהו מכם יודע מה ההפרעה ההתנהגותית הכי שכיחה בקונטקסט של דמנציה? ולא משנה איזה סוג של דמנציה? איזה? דיכאון? לא. לא שמעתי? תוקפנות זה משהו שמאוד מפריע, אבל הוא לא הכי שכיח. ניסית. ההפרעה ההתנהגותית השכיחה ביותר היא אפתיה. אוקיי? שהאפתיה באה לידי ביטוי או בצמצום של המנעד הרגשי. זאת אומרת, מישהו שנורא נהנה מזה שהנכדים באים, אז פתאום בסדר, שמה להם לשלוש דקות ולא מעניין אותו יותר, אוקיי? או הוא פחות מגיב בשמחה או בכעס לכל מיני דברים שעוררו בו שמחה וכעס לפני כן, אוקיי? אז זה צמצום של המנעד הרגשי, היא יכולה לבוא לידי ביטוי בירידה בסקרנות ובעניין ובנכונות להשקיע מאמץ מחשבתי, והיא יכולה לבוא לידי ביטוי בירידה בפעילות מונחת מטרה. זאת אומרת, אנשים... באנגלית זה נשמע נורא יפה, people with apathy feel less, think less and do less. זאת אומרת, אנשים באפתיה מרגישים פחות, חושבים פחות ועושים פחות. אוקיי? יש אנשים שמסוגלים מבחינה מוטורית ומבחינה קוגניטיבית ללכת ולהכין לעצמם סנדוויץ' כשהם רעבים, אבל אין להם את היכולת להניע את הפעולה הזאת. אוקיי? וכשאנחנו מדברים על אפתיה, ממה מאוד קשה להבדיל את זה? קשה להבדיל בין אפתיה לבין מה בקונטקסט של דמנציה? דיכאון. למה חשוב? מישהו מכם ראה פעם מישהו עם major depression? major depression זה מחלה מרשימה. אתה רואה מהדלת שהבן אדם כואב, הכאב הוא מדבק. אוקיי? לרוב האנשים המבוגרים, ובפרט אנשים עם דמנציה, אין major depression. זה לא שאין בכלל, אבל זה לא הצורה השכיחה ביותר. אוקיי? הדיכאון בדרך כלל באנשים מבוגרים הוא קל יותר, והתסמינים נראים אחרת. אוקיי? אנחנו פחות נראה מצב רוח ירוד, יותר נראה ירידה בעניין וירידה ביכולת ליהנות. ולכן קשה מאוד להבדיל בין דיכאון לבין אפתיה. ולמה חשוב להבדיל בין דיכאון לבין אפתיה? אני שומעת מלמולים.
מה? נכון. מה זה? גם דיכאון וגם אפתיה יכולים להיות presenting symptoms, הסימפטומים הראשונים, לא כל דיכאון הופך להיות דמנציה, כן, אבל שניהם יכולים להיות presenting symptoms לדמנציה. אבל אני לא יודעת מה איתכם, שלושת רבעי מהאנשים שמגיעים אליי מהקהילה, הם כבר ציפרלקסט, כן? כבר קיבלו ציפרלקס ככה, פרו בונו. אתה רואה? קח ציפרלקס. אין לי שום התנגדות, אני חושבת שזה מצוין, של רופא המשפחה יש את היכולת לתת מענה מיידי לבן אדם שסובל מדיכאון, ולתת לו תרופה אנטי-דיכאונית כזאת או אחרת, אבל זה לא עוזר לאפתיה. אוקיי? וחשוב להבדיל בין דיכאון לבין אפתיה, כי לפחות נמנע טיפול מיותר. אוקיי? ציפרלקס זה נתפס כתרופה בטוחה, והיא באמת יחסית בטוחה, אבל יש לה, זה לא תרופה, זה לא מים, אני לא רוצה לתת אותה סתם אם לא צריך, יש לה אינטראקציות עם תרופות אחרות, יש כל מיני עניינים, ולכן אני חושבת שחשוב כן להבדיל בין דיכאון לבין אפתיה. אנחנו יכולים לראות חרדה, למשל, אנשים עם דמנציה, שעדיין אפשר להשאיר אותם לבד בבית, אבל הם מתקשרים כל 10 שניות לבן הזוג שלהם או לבת הזוג, איפה את? מתי את חוזרת? איפה את? מתי את חוזרת? עכשיו, הם לא מסוגלים להגדיר שהם חשים חרדה, אבל זה הביטוי, כן? זה לפני כל פגישה, אני צריך להיות ב-10 בקריית אונו, בקריה האקדמית אונו, אני כבר ב-6 בבוקר קמתי ואני, מתי הולכים? מתי הולכים? מתי את באה? אוקיי, אז זה ביטויים של חרדה. אי שקט, מי שראה פעם חולה עם אי שקט, איך נראה אי שקט? אוקיי, אי שקט הרבה פעמים הוא פסיכומוטורי, אני אעשה לכם הצגה כדי להעיר אתכם קצת, כי אתם נראים לי קצת מנומנמים, אז אי שקט יכול לבוא לידי. הלוך ושוב, אני פותח וסוגר מגירות, אני מתיישבת וכמה, ועולה תסקוט באמצע. אוקיי, אז זה בא לי, זה מה שנקרא, כן, אז זה נקרא אי שקט פסיכומוטורי, כי כאילו תקעו למישהו איזה מנוע בפנים והוא לא יכול, לא יכול לשבת. תוקפנות, תוקפנות יכולה להיות מילולית, כן, השבוע ראיתי פציינטית, שלא רצתה, לא כך רצתה להיות בחדר, ואני שאלתי אותה מאוד בעדינות, אולי תגידי לי למה את לא רוצה, וכל היא אומרת לי, לך עם פה יזונה, שרמותה, לא רוצה לראות אותך יותר, אוקיי? אני מצוטטת אותה, זה לא מילים שלי, אבל הייתה בזה תוקפנות מילולית, ויש אנשים שהם גם תוקפנים פיזית, אוקיי? ודיברנו על השינויים ההתנהגותיים האחרים, שיכולים לבוא לידי ביטוי במחשבות שווא, בהזיות וכולי, אוקיי? כן, אבל אני דיברתי על שינויים התנהגותיים בקונטקסט של דמנציה. הם יכולים להיות גם בקונטקסט של מצבים אחרים. אז זה אתגר, זה האתגר שלי, בגלל זה המקצוע שלי כל כך מעניין. אוקיי. אז השאלה מצוינת שנאמרה פה, וזה שהשינויים, אם שאלת שאלה, אולי כדאי שתקשיב לתשובה. אז השינויים ההתנהגותיים שאנחנו מדברים עליהם, נאמר פה בצדק, אני יכול לראות את זה באנשים בכל הגילאים, נכון? בכל הגיל יכול להיות הזיות, בכל גיל יכול להיות חרדה, בכל גיל יכול להיות דיכאון, אוקיי? אז אני קודם כל מטפלת בשינויים האלה בקונטקסט של דמנציה, זה אני מטפלת, אוקיי? יש מרפאות אחרות שמטפרות באנשים עם הזיות ומחשבות שווא בקונטקסט של מחלת סקיזופרניה. אוקיי? האתגר, אני חושבת שאתה שואל, אני מקווה שאני קולעת נכון, האתגר הוא לדעת האם מה שאני רואה פה ברמה התנהגותית, זה הבן אדם, כזה הוא היה, או שחל בו שינוי. אוקיי? וזה האתגר שלי כדי למפות את זה. כשרוב האנשים שמגיעים אליי או לקולגות שלי לא מגיעים לבד. הם מגיעים עם הבן משפחה שלהם שנותן לי איזשהו קנה מידה למי היה הבן אדם. אני יכולה לראות אם זה שינוי, או שנכון הוא תמיד היה כזה, אבל זה קצת החמיר. ואני מסתכלת על זה בקונטקסט הכללי, של כלל השינויים ההתנהגותיים, של כלל השינויים הקוגניטיביים, של התמונה בכללותה. ולפעמים זה באמת מאתגר. אוקיי? זה לא כל כך פשוט.
אז איך אנחנו מאבחנים? לא שומעת כלום. נכון. אני פסיכיאטרית ואני מאבחנת דמנציה, זה לאו דווקא נוירולוג, סליחה. כבוד המקצוע. אוקיי, אז, אבל את אמרת בצדק, בני משפחה, לעזר בבני משפחה, בדיקה של רופא שמתעסק בתחום הזה, כן? בדיקות דם? את החלבונים האלה, היום אפשר לבדוק חלבונים שאופייניים למחלה, אנחנו לא משתמשים היום בבדיקות האלה ברמה הקלינית, רק ברמה המחקרית, כן? אז נאמר פה בצדק שחלק מהאנשים, לא כולם, חלק מרגישים שיש בהם איזשהו שינוי ואז הם פונים לקבלת עזרה. אז נכון, נכון, אבל הדבר הראשון כשאנחנו רואים מישהו, אוקיי, הכלל ראשון ברפואה, אנחנו לא תמיד מיישמים אותו מספיק טוב, listen to the patient, he's telling you the diagnosis. זאת אומרת, אם אני נכנס אליי, רשום לי ברשימת המטופלים שמוזמנים אליי מר כהן, ואני מתחילה לדבר עם מר כהן, אבל עונה לי גברת כהן, אז יש שתי אופציות, או שהיא תמיד הייתה שתלטנית, נכון? זאת אופציה. ואופציה אחרת זה she took over. היא כל כך רגילה שהוא מגיע לרופאים ולא יודע מה להגיד ולא יודע איך להגיד, שהיא לוקחת את זה עבורו. שזה משהו שכבר אומר לי משהו, כבר מדליק נורה אדומה. לא כל מי שגברת כהן משתלטת לו על החיים, הוא דמנטי, כן? אבל זה רק סימן שצריך להדליק לי נורה אדומה. ואז, כמו שקרה לי אתמול, אני שואלת את מר כהן, בן כמה אתה? והוא אומר לי, 1935. אז אני אומרת לו, כן, אז בן כמה אתה? והוא לא יכול להגיד לי בן כמה הוא. כמה ילדים יש לך? לפעמים אנשים לא ידעו להגיד לי כמה ילדים יש להם, אבל המבחן החשוב זה מבחן הנכדים. אוקיי? הרבה פעמים זה שמה כבר מתחיל להתערער. כל השיח הזה הוא אינפורמטיבי, כי גם הדברים שמר כהן לא אומר לי אותם, הם מאוד אינפורמטיביים עבורי. אוקיי? זה אומר לי, למשל, כשאני אשאל את מר כהן, למה הגעת אליי? הוא יגיד לי, אין לי מושג. אני פה בגללה. ואני אגיד, אבל משהו מפריע לך? אני אגיד לי, לא. איך הזיכרון שלך? את יודעת, בגיל שלי הזיכרון כבר לא משהו, אבל אני רואה את כל החברים שלי בפרלמנט, כולם ככה. אוקיי? אז א', יכול להיות שהוא צודק, ותכף אנחנו נראה את זה, אבל יכול להיות שיש בעיה בתובנה. וכשיש בעיה בתובנה, ביכולת שלי להסתכל על עצמי ולהגיד, יש בעיה, זה אומר שאני צריכה לתת הדרכה גם למשפחה של איך להתמודד עם זה. כי הרבה פעמים המשפחות קורסות, כי הן מנסות להראות לפציינט, ככה חונכנו, לנהוג בשקיפות, וכשמישהו טועה, במיוחד אם זה מישהו שאנחנו אוהבים, להוכיח אותו על טעותו, שאין טעם להיכנס בו, אין טעם, זה לא מוביל לשום מקום, אוקיי? אז אני שואלת את מר כהן, יש לך בעיה בזיכרון, בהתמצאות וכולו וכולו, וגם מה שהוא לא יודע להגיד לי, הוא מאוד אינפורמטיבי. ואחר כך אני שואלת את גברת כהן, כי גברת כהן מכירה אותו כבר 70 שנה, אוקיי? והיא יש לה פרספקטיבה על מה השתנה ומה לא. מה שקורה בחדר הוא גם כן מאוד אינפורמטיבי עבורי, כי זה אומר לי בזעיר אנפין מה קורה בבית. כי כשהיא כועסת עליו, שהוא לא זוכר שהיום יום רביעי, ככה וככה, זה אומר שבבית היא מרשה לעצמה לכעוס הרבה יותר, וזה אומר שזה מניע כל מיני גלגלים שבסוף יגרמו לי לתת לו תרופות להרגעה, ואני לא רוצה לתת תרופות הרגעה. אוקיי? אני רוצה למנוע את ההפרעה ההתנהגותית. ואז אני אעשה כמובן טסטים אובייקטיביים כאלה או אחרים שאני מתאימה אותם לרמה של הפציינט, כי כמו שסיפרתי לכם אתמול, היה אצלי אתמול פרופסור, המיני פנטה לא גרד לו את קצה הציפורן, והיה צריך כן לעשות טסטים שהם יותר מאתגרים כדי לראות איפה הוא.
ואנחנו כמובן רוצים לעשות הדמיה של המוח, שאנחנו מתאימים את סוג ההדמיה לפרופיל הכללי של הבן אדם, ולעשות בדיקות דם ושתן, ולראות שאין איזשהו הסבר אחר, מטאבולי ואחר, שיכול להסביר את הסימפטומים הללו. אז זה בעיקרון, וכמובן שהבירור הוא מעמיק יותר ומסובך יותר, בהתאם לצורך. כן. איזה טסט? טסט אובייקטיבי, למשל זה טסט שבודק פונקציות קוגניטיביות שונות, אוקיי? בודק זיכרון, בודק התמצאות, בודק שפה, בודק קשב, ריכוז וכולי, ואנחנו משווים את זה לנורמות של הגיל ושל ושל השכלה, אוקיי? אז זה לא תמיד לגמרי אובייקטיבי כמובן, כי אוכלוסיות קצה, נניח עשו בשנות ה-90 מחקר מאוד מפורסם בוואדי ערה, אוקיי? היה רופא שהלך, רופא ערבי מוואדי ערה, פרופסור בוארת, שהלך בית בית ובדק את כל השנתון שנולד בשנת 1930 בוואדי ערה לבדוק שכיחות של דמנציה. והוא השתמש במבחן במיני מנטל, שזה מבחן לא נורא מאתגר, אבל זה מה שאנחנו אז השתמשנו בו בתור מבחן בדסייד, כן? מבחן מהיר. ורוב הנשים אז בשנות ה-90, שהיו ילידות שנתות 1930, קיבלו ציון מאוד נמוך, ולא כולן היו דמנטיות, הן פשוט היו מאוד לא משכילות וכולו וכולו. אז אנחנו צריכים להשתמש בטסט אובייקטיבי, לקחת בחשבון מה המגבלות של הטסט הזה בפציינט הספציפי הזה. למשל, אני יכולה לקחת את המבחן הכי רגיש והכי אובייקטיבי והכי סבבה, אבל אם אישהו נורא חרדתי או נורא דיכאוני, הביצוע שלו יהיה מאוד מושפע מזה. אוקיי? זה לא יגיד לי רק על המצב הקוגניטיבי שלו, זה יגיד לי הרבה פעמים שכרגע זה לא זמן טוב לעשות הבדיקה, כדי להעריך את מצבו האובייקטיבי. מה, כן, יש מקרים כאלה. אני חושבת שלעשות כל מאמץ כדי לקבל עוד הסתכלות של הסביבה, כי אני משווה את הבן אדם לעצמו. אוקיי? ואין לי באמת איך להשוות אותו לעצמו בלי עזרה של המשפחה. אז זה נכון שיש אנשים שיש להם תובנה, והם יגידו אני ירדתי וכולי וכולי, אבל הרבה פעמים זה לא באמת תובנה, נניח זה יכול להיות מושפע מאוד מדיכאון או מחרדה, שבן אדם אומר אני הרבה פחות טוב ממה שהייתי וכולי. אז זה לא שאני לא, שלא מגיעים אליי פציינטים לבד, ואני אעשה את כל מה שאני יכולה כדי להבחן על בסיס מי שנמצא שם. אבל אני אתעקש שאם יש מישהו כזה שבפעם הבאה הוא לא יכול, לא יבוא לבד. זה מאוד מאוד קריטי לקבל אינפורמציה מ-informant, כן, ממישהו שמכיר אותו. אז מה לגבי התרופות שיש לנו? אז ספציפית למחלת אלצהיימר, יש לנו תרופות מהמשפחה שנקראת קולינסטרז אינהיביטורס, כן, כמו אתם, אם אתם מכירים את השמות, זה אריספט, ממורית, אקסלון, ריבסטיגמין וכולי. וזה תרופות שמעלות במוח את הרמות של אצטיל חולין, שאנחנו יודעים שהרמות שלו נמוכות בחולי אלצהיימר. הן מאושרות לשימוש בחולים עם מחלת אלצהיימר בדרגה קלה עד בינונית. ומה שאנחנו רואים במחקרים שהן עושות זה שהן מעטות לפרק זמן מסוים את ההידרדרות הקלינית. הן לא משנות את הפתולוגיה של המחלה, אוקיי? אקסלון, ריבסטיגמין, ממורית, אריספט, למשל. הן מעכבות את הפירוק של אצטיל חולין, ואז הן מעלות את הרמות של האצטיל חולין. יש תרופה אחרת שנקראת ממנטין, שהיא מאושרת לשימוש בדרגות בשלבים מתקדמים יותר של דמנציה, ואז היא מעטה קצת את ההידרדרות התפקודית. יש תרופות שאנחנו נותנים לפעמים ועם יד מאוד רועדת לטיפול בשינויים ההתנהגותיים. אני רוצה שתבינו, ופה זה אני מרימה להנחתה את הקטע של הספורט תרפיה, התרופות שאנחנו נותנים היום
לטיפול בשינויים ההתנהגותיים בדמנציה לא פותחו עבור האינדיקציה הזאת, אוקיי? הם פותחו עבור דיכאון, עבור סקיזופרניה, עבור חרדה, עבור כל מיני הפרעות אחרות שהן לא דמנציה. בחולים עם דמנציה, הן לפעמים יעילות, אבל הן פחות יעילות מאשר האינדיקציה המקורית שעבורן הן פותחו, והסיכוי לתופעות לוואי הוא הרבה יותר גדול, ולו מפאת העובדה שמדובר בדרך כלל באנשים מבוגרים יותר, עם יותר מחלות, עם יותר תרופות, אז יש יותר סיכוי לאינטראקציה בין תרופתית וכו'. אז כל פעם שאני נותנת תרופה לויסות של השינויים ההתנהגותיים, אני לא עושה את זה בקלות דעת, ולא עושה את זה בקלות ראש, ואני כל הזמן חושבת איזה התערבויות טיפוליות אני יכולה לעשות כדי להקל על התופעה ההתנהגותית הזו בלי לתת תרופות, אם אני יכולה. אוקיי? בשנתיים האחרונות אושרו שתי תרופות חדשות על ידי ה-FDA, אני לא יודעת מי מכם שמע, הראשונה הייתה לפני כשנה וחצי, נקראת הדוקנומאב, שזה מין חיסון לחלבון ששוקע במחלת אלצהיימר, חיסון כנגד אמילואיד, והתרופה הזאת אושרה בהליך מזורז, והייתה הרבה מאוד ביקורת על האישור הזה, כי כן היה הטבה ברמה הביולוגית, כן, זה כן הוריד את הרמות של האמילואיד, אבל היו ספקות לגבי האפקט הקליני שלה. והשנה אושרה תרופה בשם לקנמאב, שפותחה על ידי חברת אייזאי, ששם התוצאות נראות יותר טובות, הן עדיין צנועות יחסית, אבל הן יותר טובות, ואני מקווה שבתקופה הקרובה מאוד נוכל להביא אותה לארץ ולבדוק איך אנחנו מנגישים אותה לפציינטים שלנו. אבל בגדול, כן, במה מתבטא השיפור? כשעושים ניסוי קליני, בודקים בשנים האחרונות, בודקים גם את ההשפעה על הביולוגיה של המחלה, כן, בודקים כמה אמילואיד היה במקור וכמה אמילואיד יש במוח עכשיו, וגם בודקים את השיפור או את השינוי מבחינה קוגניטיבית. נניח אנחנו נראה שבחולים שטופלו בתרופה, הירידה הקוגניטיבית היא איטית יותר או היא פחותה בהשוואה לאנשים שקיבלו פלצבו. אז בודקים גם מבחינה קוגניטיבית, גם מבחינת התפקוד היומיומי, יש כל מיני תחומים שבודקים אותם. אבל נכון להיום, למעט הלקנמה, שאנחנו נראה לאן אנחנו לוקחים אותו, אין באמת טיפול שמשנה את מהלך המחלה. והתשובות שיש לנו, התרופות שכן יש לנו, הם עם אפקט צנוע, ובפרט על ההתנהגות, זה תרופות שאנחנו רוצים להימנע מלתת אותם. אז כל הדברים האלה הובילו את התחום בשנים האחרונות. העובדה שאתם יודעים, ב-20 שנה האחרונות היו כמעט 500 תרופות שפותחו לטיפול במחלת האלצהיימר, שרובן לא הגיעו בכלל לשלבים מתקדמים ובטח לא אושרו, כן? למעט שתי התרופות שציינתי עכשיו, ב-20 שנה האחרונות לא אושר כלום, אוקיי? וכל הכישלונות האלה הם, במחקרים ותרופות חדשות, לקחו אותנו לחשיבה של מה שאנחנו צריכים זה אסטרטגיה שונה לגמרי. אנחנו צריכים לנקוט באסטרטגיה של מניעה, אוקיי? ויש הרבה מאוד מחקרים היום, כולל גם אצלנו במדעי המוח, שאנחנו עוקבים אחרי אוכלוסיות מזדקנות, ובודקים מהם הגורמים שקשורים עם האצה של הירידה הקוגניטיבית ועם סיכוי מוגבר לפתח דמנציה, ומהם הגורמים שמשמרים, כן? שעל אף שלבן אדם יש גורם סיכון אחד או שניים, מהם הגורמים שקשורים עם זה שהוא פחות יפתח את המחלה? מעל גיל 65 בדרך כלל, אני תכף אספר לכם על שני מחקרים שלנו, אבל הנה, עכשיו יש לי הפרעת קשב, מה שקרה לי עכשיו, השיחו את דעתי ולא הצלחתי לחזור. אז אנחנו מדברים על גורמים לאורך החיים, שאנחנו רוצים לראות, שנייה, אנחנו לא בודקים את כל הגורמים לאורך כל החיים, שנייה רגע, אבל ה-WHO, כן, ארגון הבריאות העולמי, מדבר על 12 גורמי סיכון לדמנציה, לאורך החיים, שהם עם פוטנציאל להיות הפיכים, אוקיי? שאפשר לטפל בהם, והחישובים הסטטיסטיים או הניבויים,
זה שאם אנחנו נטפל בכל גורמי הסיכון האלה, נוכל למנוע או לדחות כ-40% ממקרי הדמנציה. אז אנחנו מדברים בגיל מאוד צעיר על השכלה. אנחנו יודעים, בכל המחקרים אנחנו רואים שהשכלה נמוכה יותר היא גורם סיכון לפתח דמנציה. אנחנו מדברים בגיל... בגיל אמצע החיים, למשל, על טיפול בהפרעות שמיעה, גם בגיל מבוגר. אני רואה הרבה אנשים מבוגרים שיש להם הפרעות שמיעה, זה מאוד מחמיר את הליקוי הקוגניטיבי שלהם. קשה להם מאוד לאמץ חבר באוזן כזאת או אחרת. וככל שמתחילים מוקדם יותר, ההמלצה היא להתחיל מוקדם, כי בגיל מוקדם יותר יותר קל להתרגל לזה. בגיל אמצע החיים אנחנו מדברים על איזון של יתר לחץ דם והשמנה, מניעה של פגיעות ראש, ובגיל מאוחר יותר אנחנו מדברים על פעילות פיזית, אנחנו מדברים על טיפול בדיכאון. אז כל הגורמים האלה, ויש גורמי סיכון לכל אורך החיים, אנחנו קשורים עם הורדה של הסיכון לדמנציה. פה ספציפית אנחנו מתייחסים לפעילות גופנית. אז מה התפקיד של פעילות גופנית? שנייה רגע. אז בהרבה מאוד מחקרים אנחנו רואים שאנשים שהם פעילים מבחינה פיזית, גם בגיל אמצע החיים וגם בגיל מבוגר, הם מוגנים יותר. אוקיי? הסיכוי שלהם לפתח דמנציה הוא קטן יותר. יש פה הרבה אתגרים כשאנחנו חוקרים את זה, נכון? כי המחקרים האלה הם מחקרים שמעבירים שאלונים לאנשים ושואלים איזה סוג של פעילות גופנית אתה עושה, כמה אתה עושה, מה האינטנסיביות שלה. וכמובן שזה משתנה בדורות שונים, בגילאים שונים, הפעילות היא שונה, על פי המין של הבן אדם, יש המון גורמים שיכולים להיכנס לשם. אז זה מאתגר לחקור את זה. וגם כשאני אומרת לכם שאנשים שהם פעילים יותר מבחינה פיזית, הסיכוי שלהם לפתח דמנציה הוא קטן יותר, מה זה אומר? לאן זה לא... מה השאלה הבאה שצריכה להיות? כמה פעילות גופנית? איזה פעילות גופנית? אבל מבחינה סטטיסטית, נניח, ראינו קשר בין שני גורמים, איזה שאלה צריכה לעלות לנו? מה הכיווניות של הקשר, נכון? האם פעילות פיזית קשורה עם זה, היא מונעת בצורה כזאת או אחרת ירידה קוגניטיבית, או שמה אנשים שמתחילים ירידה קוגניטיבית ואפילו מאוד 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 עדינה, שמתחילה אצלם איזשהו תהליך פתולוגי במוח, עושים פחות פעילות גופנית. כן, אנחנו עוד לא מבינים לאשורו את הקשר, אבל באופן ברור ומובהק יש קשר. אנשים שעושים יותר פעילות גופנית במיד לייף וגם בזקנה, מוגנים יותר מבחינה הירידה הקוגניטיבית. ואז לקחו את זה צעד אחד קדימה, ויש היום הרבה מאוד מחקרים שאומרים, אוקיי, בואו נעשה התערבות של פעילות גופנית, בואו נתן לאנשים כמרשם, כמו שפרופסור נויינתן, מרשם פעילות גופנית. ובאמת עשו את זה גם באנשים שיש להם סיכון, אבל הם עדיין תקינים מבחינה קוגניטיבית, או אנשים עם MCI, אתם זוכרים שדיברתי לכם על mild cognitive impairment, שזה השלב טרום דמנציה, וכנראה שיש אפקט, כנראה שזה מגן, אבל יש עוד עבודות שאנחנו צריכים לעשות כדי להבין מה האינטנסיביות, איזה סוג של פעילות גופנית, באיזה תדירות וכולו וכולו. פה יש לנו קצת מחקרים, אני הבאתי לכם רק כדי לסיים ולסגור את העניין. אני לא סתם הדגשתי לכם קודם את הקטע של הפרעות התנהגות, אוקיי? עד עכשיו אמרנו, האם פעילות גופנית כן או לא מונעת דמנציה? ההתרשמות של התחום זה שהיא בהחלט קשורה עם מניעה של דמנציה. אנחנו צריכים אבל להבין עוד כל מיני דברים, וכל החבר'ה פה שרוצים לעסוק, יש לכם המון קר למחקר של איזה סוג של פעילות וכולו וכולו מונעת דמנציה. אבל באנשים שכבר יש להם דמנציה, אמרתי לכם, יש להם הפרעות התנהגות, והפרעות ההתנהגות, אני רוצה להימנע ככל שניתן מלתת טיפול תרופתי. ויש מחקרים, לא מספיק, אבל יש מחקרים שמראים
שפעילות גופנית יכולה לעזור בהתמודדות עם דיכאון, עם אי שקט, עם אפתיה וכולו וכולו. עכשיו, אני קמה בבוקר, ואם זה יום שאין לי כוח לנסוע למתנס, אז אני עושה בבית מול היוטיוב. יש לי מספיק יוזמה כדי לעשות עם סידני קאמינגס, אני עושה תרגילי משקולות, יש לי את כל יש לי מספיק. אבל אנשים עם דמנציה ועם אפתיה, אין להם את היזימה הרבה פעמים. ואז אני אומרת להם, קחו מישהו. קחו מישהו שיהיה לו חיבור עם הפציינט, שיניע אותו, שיבוא ויעשה איתו. אוקיי? ופה נכנסים כל הספורט תרפיסטים הפוטנציאליים והלא פוטנציאליים, הנוכחיים, של למצוא את הדרך להפעיל את כל הכישורים הטיפוליים והחברתיים כדי לגעת בנפש של הבן אדם, לגייס אותו, להליכה בחוץ, לעשות תרגילים, כוח וכו' וכו'. אז זה לגבי הסימפטומים ההתנהגותיים. אפילו באנשים בסידור מוסדי יש עבודות שמראות שפעילות גופנית יכולה להפחית את הצורך בתרופות בגלל הפרעות התנהגות. אז לסיכום, דמנציה מסוג כלשהי היא בעצם הפרעה רב-מימדית, כן? זה לא רק קוגניציה, זה קוגניציה, רגש, התנהגות, מוטוריקה וכולי, שהמחיר שלה זה מחלה נורא יקרה, לא רק כי היא נורא שכיחה ויש אותה להרבה אנשים, אלא כי הטיפול בה באמת מאוד יקר, והוא מחייב התערבות של הרבה מאוד אנשים, של תרופות וכולי. אז המחיר שהיא גובה מהאדם עצמו, מהמשפחה שלו ומהחברה, הוא מאוד מאוד גבוה. והטיפולים שיש לנו היום הם בהחלט לא מספקים. פעילות פיזית יכולה להיות בעלת תפקיד מאוד חשוב גם במניעה של דמנציה, וגם גם בטיפול בהפרעות ההתנהגות באנשים שכבר יש להם דמנציה, בניגוד לטיפולים התרופתיים שאני לפעמים נאלצת לתת, אין לה תופעות לוואי. ויש לה יתרון מאוד גדול, זה שיש לה אפקט טוב גם על דברים אחרים שהם לא הקוגניציה, כן? על מצב הלב, השרירים, חיזוק שרירים. אנחנו יודעים שאפילו חיזוק של שרירים באנשים שהם כבר בסידור מוסדי נראים כאילו מחוקים, מונע נפילות וכו' וכו'. אז יש לה השפעה טובה לפעילות גופנית גם על outcomes אחרים. ולכן יש את כל הסיבות להיכנס ברבק בתחום הזה. תודה רבה לכם. אני מאחלת לכם המשך בוקר מהנה. פשוט להוציא? מה, שתי דקות, כן. כן. אמא שלי המליצה לי עליו, אך טרם מספיק אותי. תודה. אז האדון המליץ ללכת לראות את הסרט לוויתן, שאמא שלי באמת המליצה לי, אבל לא הספקתי. זו שאלה מצוינת. אני אענה לך בקצרה, כי זאת שאלה לדיון, לסימפוזיון אחר. אז נשאלה פה השאלה, אם יש לנו היום את היכולת גם לעשות הדמיה במוח וגם לבדוק בדם את החלבונים שקשורים למחלת האלצהיימר, למה אנחנו לא עושים את זה ככה לכולם, כדי שבן אדם יוכל לדעת מה הסיכון שלו? אז א', התשובה היא בהרבה מאוד מימדים. במימד אחד, זה נכון שנוכחות של החלבונים האלה קשורה עם סיכון גבוה יותר לפתח את המחלה. אבל בערך שליש מהאנשים הזקנים, כן, זקנים מאוד, נניח מעל גיל 80, אני משתמשת במינוחים שמקובלים בספרות, כן, אז לא לקחת את זה לשום מקום. ה-oldest old זה אנשים בני 85 ומעלה. אז למעלה משליש מהאנשים האלה יהיה להם פתולוגיה במוח ולא יהיה להם דמנציה.
אז לשים למישהו חרב פיפיות מעל הראש שלו, זה לא תמיד מוצדק. יש לזה הרבה מאוד מחיר, לחלק מהאנשים זה עושה המון חרדה, זה עושה זה, שלא לדבר על הפן הביטוחי. כן, שחברת ביטוח תבוא, תגיד, ידעת שיש לך מילואית במוח, למה אתה לא, למה לא הודעת לנו? אנחנו לא עושים לך ביטוח סיעודי. אני חושבת שזה ישתנה. אני חושבת שבעתיד הקרוב, כשיהיו לנו טיפולים שנוכל להתחיל אותם כטיפולים מוקדמים יותר, אז זה ישתנה, אבל נכון להיום זה עדיין לא הפרקטיקה, זה מאוד מאוד מורכב הדבר הזה. עוד שאלה אחת, כן? אוקיי, אז יש הרבה אתרים של עמותת אלצהיימר, יש של Alzheimer's Research Forum באנגלית, אבל סיגל ספציפית התייחס לנושא של ספורט. אחרון. כן. אז לנשים יש יותר, אני לא אמרתי כל סוגי הדמנציה, לנשים יש יותר מחלת אלצהיימר, וכנראה שזה לא רק בגלל שאנחנו מגיעות לגיל מופלג יותר. יש פה כל מיני ממצאים מאוד מאוד מעניינים, אבל כנראה שזה לא רק בגלל שאנחנו מזדקנות יותר. מה? אז יש כל מיני השערות, למשל אנחנו רואים, אם את משווה צאצאים מבוגרים, כן, של חולות, לעומת צאצאים של חולים, אז בצאצאים של החולות יהיה יותר פתולוגיה, והתפקוד הקוגניטיבי שלהם יהיה פחות טוב. האם זה משהו שעובר בחלקים, בגנים שהם באים דווקא מהאימא, או שזה קשור להורמונים, אנחנו לא יודעים. שיהיה לכם בוקר נעים, נטול דמנציה וכל טוב.